הגעתם לערוץ Game.AI, והיום אנחנו עולים בסדרת סרטונים חדשה של מיינקראפט. כמו שאתם שומעים ורואים, לי הגיע המיקרופון החדש שלי, שהוא מיקרופון ממש טוב, וגם הגיע הפד שלי שהוא פד זוהר. אז אנחנו מתחילים עכשיו במיינקראפט, בלבנות עולם, בבית, חצר, גינה, כל מיני, אנחנו נבין תוך כדי. ויאללה, בלי הרבה דיבורים, בואו נתחיל. קודם כל אנחנו מתחילים לשחק פה, אני לא יודע בדיוק מה לעשות, אנחנו נזרום עם זה פשוט. ובואו נראה באיזה אזור אפשר לגור. אני אישית מעדיף עצים חומים כדי לבנות איתם בית והכל. כמו שאנחנו יודעים, אני במצב survival, שזה מצב שאי אפשר לעוף, וזה לא קריאייטיב שאפשר לבנות כל מיני דברים בלי ליצור אותם. אני יותר אוהב את המצב הזה בגלל שהוא יותר נוח ויותר ריאליסטי מבחינתי, וגם אתה כאילו צריך לשרוד, בגלל זה survival, to survive, לשרוד. אנחנו עכשיו הולכים לחצוב עצים וליצור בית וגרזן ופיקסל, איי פיקסל, משהו כזה. שכחתי איך קוראים לזה, אני פשוט שחקן מאוד חדש במיינקראפט. אז יאללה, בואו נתחיל לחצוב את זה. עכשיו אני הבנתי ש-E זה לעצמי, אז אני רוצה עכשיו להכין. שנייה, ואם אני רוצה לקחת את זה לפה, בואו נראה חברים, אני התחלתי עכשיו בבעיה. בואו נראה. אוקיי חברים, אני לא מצליח משום מה להעביר את זה אליי. זה בעיה קטנה, אבל אני שנייה מתקן אותה. 2000 years later. תקנתי את הבעיה. אני עכשיו הולך לשים את זה ולהתחיל ליצור דברים. 4 כאלו. 4. אז 8 בינתיים, 12 בינתיים הספיקו לנו. בואו נתחיל Brother, what's that? What's that, brother? למצוא לנו אזור לגור בו, לבנות את הבית שלנו, ואני רוצה לומר לכם שבסוף שאני אבנה את הבית שלי, אני אפתח את השרת הזה שגם אתם תוכלו לגור בו. איזה מגניב, ממש. עכשיו אנחנו צריכים לחתוך עוד עצים, כדי שאני אוכל לבנות את הבית, כמו שאמרנו. עכשיו אני חוטב עצים בשביל להשיג גרזן, ועוד משהו שהוא חוצב מנהרות כזה, אבנים. שכחתי איך קוראים לזה. הולך להיות עוד הרבה חלקים בסרטון, אז בואו נמשיך לדבר. בואו נחצוב את זה. אוקיי, עכשיו אנחנו שמים 5. שמים את זה פה. בואו נראה מה זה ייתן לנו. שהוא אמור לעזור לי. אז בואו ניכנס לספר הזה. אני יכולה להציר סטיק. אוקיי, אני בחיים שלי לא אבין איך זה עובד. וגם גרזן, שאני צריך מאוד עכשיו גרזן. יאללה. עכשיו אנחנו נתחיל לחצוב יותר מהר. כדי שיהיה, בגלל שיש לנו את הגרזן. וזה יעזור לנו לחצוב יותר מהר. אנחנו עכשיו בעולם עם מלא ים. רציתי לגור ליד ים. ואנחנו נלמד מיוטיוברים אחרים איך לעשות כל מיני דברים מגניבים במיינקראפט, כמו איך לעשות פקודה של בניין, או פקודה של מעלית, או אפילו פקודה של, אני לא יודע, של סרט, להקרין סרט, ועוד מלא דברים.
אנחנו נתחיל לבנות בית, ואחרי זה כל אחד יהיה לו את השטח שלו, ויבנה בית משלו, שטח משלו, מה שהוא ירצה. אז יאללה וקדימה. אמרתי לכם, וכמו שאתם רואים עכשיו אנחנו חוצבים, כדי לבנות את הבית שלנו. הבית שלנו בעצם הולך להיות 2 קומות, נראה לי 12 בלוקים על 10 בלוקים אם אני לא טועה, ואני רוצה לבנות אותו באזור ממש יפה כזה. אז בואו נצא עכשיו לטיול. סקיבידי ריז, סקיבידי ריז ריז, סקיבידי טוילט סו גיאת, סקיבידי איגיאת, סקיבידי איגיאת, סקיבידי איגיאת. אוקיי, לא משנה, מתחיל להיות כבר לילה, אוי שיט, אוקיי, פקודה, אני צריך לעשות פקודה. בוא נחשוב. בוא נחשוב. אוקיי, אני הולך למות. שיט. אולי אני צריך למצוא לי מקום מסתור. הנה, אולי שם אני אלך. בוא נלך לשם. מקווה שאני לא אמות. רגע, שנייה. אוקיי, בואו נתחיל לבנות פה משהו, אני יודע מה? אוקיי, נשים פה את זה. שיט. חברים, אני הולך למות. אז ביי חברים, נתראה בסרטון הבא, מקווה שנהנתם.